יחיד שהיה סמגד, קיבל את הפיקוד בתורנות על הגדוד. המגד מעביר את תמונת מצב מה מתרחש בגזרה, ומבחינתו הוא יוצא הביתה לפסח. אנחנו ממשיכים להיות בהערכות, מוכנים בכל אירוע, כי גם זה חג וגם בגלל קרבת יישוב כרם שלום שקרוב לגדר המערכת. שבת, בשעה 1 בלילה מתחיל ערפל כבד בגזרת הגדוד. אני נותן פקודה לגדוד שכולם יוצאים לקנות עם שחר, כל הכלים, כולל נגמחונים, סיורים, חפקים של מ"פים וסמ"פים שנשארו בגזרה, יחד איתי יוצאים לשטח ומתמקמים כל אחד בנקודת התורפה, בקרבת כרם שלום, בקרבת המעברים, במקומות הרגישים של גזרת הגדוד. אחרי שאנחנו מבדים שהכל תקין על גדר המערכת, אני מתמקם יחד עם שני סיורים ליד מעבר כרם שלום. האירוע מתחיל בירי רחב היקף של מרגמות ורקטות לתוך שטחנו. בשעה 5:59 בבוקר חמל הגדוד מדווח לי על חתך בשער הגדר, ובמקביל הנהג שלי אומר לי שאני שומע רעשים באים מכיוון השער, ואז אני מכריז על נוהל אירוע. אנחנו מתחילים לרוץ לכיוון השער, ומה שאנחנו מזהים בשער, ברדם, רכב משוריין, נוסע לכיוון שלי ושובר ימינה, ואני מתחיל לרדוף אחריו. בשביל שלב הבאתי איתו קשר העין, כי אתה נמצא בערפל, שאתה לא רואה 10 מטר. עזבתי את הברדם, שהבנתי שהוא נכנס לתוך המעבר, יש לו עוד שער אחר, שאני יודע שעוד כוח של הגדוד נמצא עליו, שזה קטלן, עומד על השער הזה, לא נותן לאף אחד לצאת משם. ואיפה שעמדתי עם הרכב חסמתי אותו, כי המעבר היחידי לעוד כוחות, במידה שמישהו רוצה לצאת לכיוון הארץ, הוא צריך לצאת משם, כי השאר המעבר הוא מתוחם בביטנדות. שמעתי פיצוץ, ובמקביל אני רואה רכב שהוא מתקרב על הציר הטשטוש, גבול מצרים ממש לצד הישראלי, מנסה לעלות מולו בקשר, לא מצליח. אני מסתכל על המסועה, לא מזהה את הרכב הזה מופיע על המסועה. אותו מערפל הזה כאילו מתעדה, זהו, נגמר, כאילו אין כלום. ואני מתחיל לראות את הג'יפ, וכשהוא מגיע ל-45 מטר ממני, אני רואה אותו, רואה את הג'יפ, רואה את המחבל, מסתכל למחבל בעיניים, רואה את הזקן של המחבל, אני זוכר את הזקן שלו. ואז עכשיו אתה והמחבל בקשר עין. מסתכלים אחד על השני. אנחנו מדברים על מאית השנייה שאתה מסתכל על המחבל, הוא מסתכל עליך, ואתה צריך לקבל החלטות. ואז אני צועק לחיילים שנמצאים איתי, שני הג'יפים שנמצאים איתי יחד איתי, שני האמרים, רכב תופת, רכב תופת, כנסו לרחבים. אנשים רגילים קדימה נסתער, ופתאום אתה בא עם משהו אחר, שמנוגד למה שלימדו אותך בצבא, שאתה אומר, תעלו לרחבים. אי אפשר להכשיר ואי אפשר ללמד מפקדים בבה"ד 1 לקבל החלטות בלחץ כזה של שבריר שנייה. החלטה שלו להכניס את האנשים שלו לתוך הכלים, קודם כל הצילה אותם. אני נכנס לרכב וסוגר את הדלת. אותם חיילים, כמעט חלק מהם מספיקים לעלות לרכב, וחלק לא, מי שלא מספיק, פותחים באש לעבר הרכב הפלסטיני הסופה. ואז זה הפיצוץ. פיצוץ עצום שהרעיד את כל הגזרה. כשקורה פיצוץ, אני יכול להגיד לך, הייתי במקום שאני לא נמצא בין החיים. היה לי תחושה כזו שנגמר, אני לא שם. זה פיצוץ בסדרי גודל שקשה לתאר למי שלא התנסה בזה, מה זה עושה לראש ולגוף ולכל חלק בגוף שלך. הדבר היחידי שהעיר אותי והוצאתי מהמקום שאני כבר לא שם, זה אותה סמבצית שעולה מולי בקשר. ובוכה בקשר ששמעת אותה, את הבכי שלה, זה העיר אותי, והבנתי שאני בין החיים. אני חושב על הילדים ואשתי, ובסוף מה שמוביל את זה החיילים. אתה נמצא יחד איתם כמפקד, ואתה צריך להוביל אותם, ואם אתה לא נמצא שם, שום דבר לא יקרה, כי בסוף כולם סומכים עליך. למרות שנפצעתי בראש, בכתף, ברגל, לקחת את עצמי, עלית על רכב אחר עם אחד המפקדים שהגיע. הוא פשוט תפקד ופיקד על הגדוד עם כאבים עזים. זה לא דבר מובן מאליו. וגם כשאני הגעתי לשם, הוא לא הסכים להתפנות.
כשאני מגיע למפקד האוגדה צ'יקו תמיר, אני נופל, ואומר לה, טוב, תפנו אותו. אמרתי לו, אני לא מתפנה. פוקד עליה, אמרתי לו, אני לא עוזב את הגדוד עד שהמגד שלי יגיע לכאן. אני ממשיך להיות יחד עם החיילים. במקביל לזה, אני מכניס עוד כוח, רגלים, מ"פ יחד עם מחלקה פנימה, לחסום את הצד הפלסטיני, וסגרנו את כל המרחב בשביל ליצור מצב שיש לנו חסימה. ראיתי הרבה אנשים תחת אש, ואני חושב לא רק הפעולות שלו באירוע הזה, אבל באירוע הזה במיוחד, הוא הראה גם קור רוח וגם נחישות שהם רואים לכל הערכה. אני חושב שזה יעשה את התפקיד שלי. נכון, זה אות וזה, אבל עדיין עשית את התפקיד, והתפקיד שלי הוא להיות, לטפל באנשים שלי, לדאוג ליישובים, לדאוג לאזרחים, ועשית את מה שמוטל עליי. זה התפקיד שלנו כחיילים בצה"ל.